שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית החדשה 3 ברשת. בכל יום בשעה 3 נתחיל בעדכון חדשותי קצר. מיד לאחריו נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והסרטונים מהרשתות החברתיות. נדבר עם מומחים על העניינים הבוערים שעל הפרק. אז בלי לבזבז הרבה זמן, נתחיל בעדכון החדשות. פותחים עם משפט נתניהו, היום התקיים דיון המענה בכתב האישום נגד ראש הממשלה. אם הגיעו לבית המשפט המחוזי, אמר נתניהו כי הוא כופר בכתב האישום נגדו, וישר בקולו את המסמך שהוגש על ידי ההגנה. גם שאר הנאשמים בתיקי האלפים, זוגלוביץ' ונוני מוזס, כפרו בעובדות בכתב האישום. כאשר מנגד, התובעת ליאת בן ארי אמרה כי היא מסכימה שכתב האישום לא כתוב בצורה מיטבית. במהלך הדיון ביקשו פרקליטיו של ראש הממשלה לדחות את משך המשפט בשלושה חודשים לפחות, אך לאחר דין ודברים עם השופטים והתביעה, הדיון במשפט הסתיים ללא החלטה על תחילת שלב ההוכחות. בינתיים לאורך היום הגיבו גורמים במערכת הפוליטית לדיון המתנהל, כאשר מחוץ לבית המשפט נערכו הפגנות המוניות של אנשי הדגלים השחורים וקריים מיניסטר, שהפגינו נגד ראש הממשלה ונגד הסגר הפוליטי כלשונם. ראש הממשלה החליפי בני גנץ פרסם לפני כשעתיים סרטון לציבור, ובו הגדיר את יום הדיון כיום חשוב למדינה. אזרחי ישראל, יום שבו מתייצב ראש ממשלה בישראל בבית המשפט, הוא יום קשה ועצוב למדינת ישראל. כל אזרח בישראל מרגיש מידה מסוימת של מחנק בגרון. זהו יום קשה ועצוב, אך גם יום חשוב שבו מבין כל אדם כי איש אינו חסין בפני החוק, כולם שווים בפני החוק, גם אתה, ראש הממשלה. לעניין הבא, בצל פתיחת הסגר אתמול בבוקר, שירות התעסוקה מפרסם נתוני תעסוקה חדשים, שעל פיהם מספר דורשי העבודה במשק דווקא גדל. פרשננו הכלכלי ארץ צדוק עם הפרטים. כן, שי, שירות התעסוקה מדווח על 2,130 איש שנוספו לדורשי עבודה ביממה האחרונה. הם נוספו ל-178,000 דורשי עבודה מתחילת הסגר מ-27 לדצמבר, 118,000 מאז הידוק הסגר. מספר המובטלים מקרב דורשי עבודה הולך וגדל, כרגע 23% מסך דורשי עבודה החדשים הם מובטלים, בעוד ש-77% הם אנשים שיצאו לחל"ת, 67% הם נשים, כנראה גם בגלל מערכת החינוך. המספרים האלה צפויים להתחיל לרדת ככל שתיפתח מערכת החינוך ונחזור לפעילות. עוד בעניין הסגר, ראשי המועצות האזוריות פנו היום לממשלה ואמרו שמכיוון שמתוך כ-1,000 יישובים, מעל 900 מוגדרים ירוקים וצהובים, הם דורשים לאפשר לפתוח את הלימודים בכיתות א' עד ו', בפעוטונים ובגני הילדים ביישובים אלו. יושב ראש המרכז השלטון האזורי שי חג'אג' אמר היום, אנו שותפים מלאים באכיפת המגבלות הנדרשות בעת הזאת, בהסברה ובעידוד התושבים להתחסן. ולנושא הבא, החיסול בכביש 6, הפרקליטות הגישה היום כתב אישום נגד 5 מבני משפחת אסברגה מלוד בגין רציחתו של עומר אבו סלוק בן ה-15 לפני כחודשיים. החמישה מואשמים גם בניסיון רצח, השמדת ראיות ועבירות נוספות. מכתב האישום עולה כי בבוקר החיסול נרצח סלמן אסברגה, אביהם של 2 מהנאשמים, והם חשדו בבני משפחת אבו סלוק באחריות למעשה. למרות ליווי משטרתי שניתן לבני משפחת אבו סלוק, שביקשו לעזוב את לוד לכפר קסם, הנאשמים הצליחו לנגח את אחד מרכבי המשפחה במהלך הנסיעה ולבצע לעברו ירי קטלני. עכשיו לתחזית מזג האוויר, היום מעונן חלקית עד מעונן והטמפרטורות גבוהות מהרגיל העונה, הלילה ומחר וביום רביעי ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. זהו, עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. 3 ברשת, פתיח ומתחילים. עושים סדר במה שקורה ברשתות החברתיות. אז היום הזה התחיל בסימן משפט נתניהו ודיון המענה לכתב האישום שלו, בכך נעסוק כמעט לאורך כל התוכנית. אבל לפני שעושים סדר ברשת, אולי צריך לעשות סדר בבתי המשפט. מתחילים עם הציוצים הראשונים להיום. יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, כותב היום בטוויטר שלו, הנה אנחנו רואים. בציוץ ראשון הוא כותב, התפתחות במשפט נתניהו, במענה לטענת עורכת הדין של ראש הממשלה, כי אין אישורי יועמ"ש לפתיחת חקירה פלילית בתיק 4000, משיבים השופטים, אתם מתעלמים מהמזכר החתום שהציג היועמ"ש. יוסי מוסיף, המשמעות היא שבית המשפט המחוזי מסמס את הדרישה החוקתית בחוק יסוד הממשלה.
מעט לאחר מכן צייץ יוסי שלנו, אנחנו רואים באמת את הציוץ השני. למרות הציוץ הקודם שלי, השופטת פרידמן פלדמן מקשה על התובעת בן ארי ואומרת, לא, ואני חוזר, לא ראינו אישורים לפתוח בחקירה בתיק 4000. ובן ארי משיבה כי ניתנו אישורים בעל פה, והכל נכלל במזכר שהגיש היועץ המשפטי לטענה. חוק היסוד לא דורש אישור בכתב אגב, ולכן יוסי אומר שזו טענה מופרכת כאשר מדובר בתנאי סף של חוק יסוד הממשלה. אז יש אישורים, אין אישורים, השופטים שלנו נראים מעט חלוקים, ואם הם חלוקים ומבולבלים אז בוודאי שגם אנחנו. איתנו על הקו יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, שלום לך יוסי. שלום וברכה. בוא תספר לנו מעט על הציוצים האלה שכתבת, יש אישורים לפתיחת החקירה, אין אישורים, לא כל כך הבנו. כן, אכן אנחנו כאמור, זה היה בעיצומו של אותו משדר, שבעצם קיבלנו הדלפות של הדברים שנאמרים בתוך הדיון. ואכן אנחנו מזכירים פה שהנושא הזה הוא נושא חשוב, כי תנאי סף להגיש, לפתוח בכלל בחקירה פלילית נגד ראש ממשלה מכהן, זה דרישת סף של חוק יסוד הממשלה, היא אישור של היועץ לעצם פתיחת החקירה הפלילית. באו פרקליטי נתניהו והראו שבאף אחד מהתיקים לא ניתנו בזמן אמת, בעוד מועד, לפני שבוצעו החקירות, אישורים, ובאמת הפרקליטות לא הצליחה להציג אותם. מה עשתה הפרקליטות? הפרקליטות הגישה מזכר של היועץ המשפטי לממשלה שלמעשה מתאר את כל השלבים שכל פעם הוא נתן אישור בשלבים השונים, והם אומרים שבכלל ניתן להסתפק באישור בעל פה, והנה יש מזכר של היועץ. אז בהתחלה, אחד השופטים שאני לא יודע מי הוא כנראה השיב לעורך דין בנצור, הוא אמר לו מה אתה רוצה, יש מזכר של היועץ וזה מספק. כמה זה באמת תופס מבחינה משפטית, מזכר שכזה תכף אני אומר על זה משפט, אני אומר על זה, אני רק אומר, אחרי זה מאוחר יותר, הייתה אמירה של ראשת ההרכב, השופטת פרידמן פלדמן, שבה היא אומרת ליד בן ארי, לטובת, לא ראינו אישורים, ואז היא נאלצה לומר, נכון, הם ניתנו בעל פה, אגב, היא מודה, הפרקליטה מודה, שמוטב היה, לו האישורים האלה ניתנו בצורה אחרת, זאת אומרת, יש פה כבר הודעה בכך שההתנהלות היא לא תקינה, אני אישית, ואני אומר את דעתי בעניין הזה, ואני עוסק רבות במשפט חוקתי ומנהלי, אין שום דרישה, לא מוכר ולא קיימת, דרישה בחוק יסוד כלשהו, שלא צריך לקיים אותה בכתב, ויש סיבה לזה. סיבה שצריך לקיים אותה בכתב, זה כי חייבים לנמק אותה. כשהיועץ מחליט לאשר חקירה פלילית, הוא צריך לנמק מדוע, כי יש זכות להגיד, בין אם זה לנתניהו, בין אם כל צד אחר, להגיש עתירה לבגץ ולומר מה פתאום, אתה מחליט לפתוח בחקירה פלילית. כשניתן אישור כזה בעל פה, זה בעצם מסכל את האפשרות לבקר או לעתור כנגד אותה הסכמה וכולי. זה רק סיבה אחת. יש גם, אני יכול לומר כאן שבכל תקדים שהיה כאן, גם כשחקרו את ראש הממשלה אולמרט בזמן כהונתו, וגם את אריאל שרון עליו השלום, וגם שופטים מכהנים, אגב יש חוק יסוד מקביל שמחייב אישור יועץ גם לפתוח בחקירה פלילית נגד שופט, עד היום בכל המקרים הדברים נעשו כדת וכדין בכתב ובצורה מנומקת ואפילו היו עתירות לבגץ, לפעם ראשונה, כמו שהכל נעשה פה בחטף וכאילו בתור כן, סימון כן, מטרה. כן, למעשה מדובר פה בתקדים על תקדים על תקדים. נכון, וסימנו מטרה ואנחנו יודעים את זה ולכן גם פישלו פה, אבל לצערי אני אומר, הדבר הזה לא ימנע את המשפט, זאת אומרת, לא יבטלו, השופטים לא יבטלו את האישומים, למרות שזו הייתה בקשת הסנגורים. כרגע אני מעריך שמה שכן יושג זה שבכל התיקים, כל תוצר חקירה שיוכח שהושג לפני מועד שבו היועץ אישר את אותה חקירה רלוונטית, הוא ייפסל. זה גם לא דבר של מה בכך, כשהתיק עצמו, בוא נאמר לפחות על תיק 4000, הוא תיק רעוע, גם אישום תקדימי, גם בעיות בעדים, גם האירועים, לא, הוא לא נחקר עליהם בכלל ראש הממשלה, ואני לא רוצה להאריך בזה, אבל המצב שם הוא פריך, נאמר ככה, כשמדברים בפוליטיקה על מנדטים פריחים, תיק 4000 הפך להיות תיק פריך ביותר. תיק פריך ביותר, הבנו אותך יוסי, פרשננו המשפטי, תודה לך, זה באמת יהיה מעניין לראות לאן ה... תיק הזה ילך ולאן האישומים האלו ילכו, וכן יוסף כן, נזכיר זה... שבאמת לא הייתה החלטה, נזכיר שלא ניתנה החלטה כמובן במקום, ואנחנו נמתין להחלטה של השופטים בנושא הזה. נכון.
תודה רבה לך, יוסי פוקס. אנחנו ממשיכים הלאה וחוזרים אפילו מעט אחורנית בזמן, בעוד שהבוקר התקיימו מחאות והפגנות של אנשי קריים מיניסטר והדגלים השחורים נגד נתניהו. שיגר רמש, ראש הממשלה, סרטון לרשתות החברתיות, בו הוא קורא לתומכיו שלא להגיע ולהפגין סמוך לבית המשפט, זאת בעקבות מגפת הקורונה. הנה. אני יודע שאתם מתכננים להגיע מחר לבית המשפט. אני יודע שאתם רוצים לחזק אותי מול התיקים התפורים והשקריים נגדי. אבל אנחנו בזמן של מוטציה מתפשטת בעולם, גם בארץ. ולכן למען בריאותכם, אני מבקש מכם, אל תגיעו מחר. חוץ מזה, כולם כבר רואים שמסע הצייד נגדי מתפורר. כולם מבינים שזהו ניסיון שקוף להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, ובכך להמליך ממשלת שמאל בראשות לפיד. בגלל הרדיפה של הימין, אנחנו ננצח עוד יותר בגדול. כן, אומר ראש הממשלה, אולי אפילו באמת בניגוד לאינטרס האישי שלו, אני יודע שאתם רוצים לחזק אותי, אבל אנחנו נמצאים בזמן שבו המוטציה משתוללת, כך הוא אומר, אנחנו חייבים לשמור על ההנחיות. הסרטון הזה שפרסם ראש הממשלה גרר שורה של תגובות מצד תומכה וגם מצד מתנגדיו. הנה למשל, מצייץ בתגובה מאיר עברי, אתם יכולים לראות את הציוץ, לצערי לא נגיע, אף על פי כן אנחנו מזדהים איתך ובזים לפוטש במסווה משפטי, חזק ואמץ, אדוני ראש הממשלה. גם מאיה, שתכף נראה את הציוץ שלה אגב, תכף נראה את הציוץ של מאיה, אם אנחנו רואים גם סמלי שני מזרקי חיסון שנמצאים שם ליד השם שלה, היא מגיבה לבקשתו של ראש הממשלה וכותבת, אדוני ראש הממשלה, מכבדת את בקשתך, בבקשה דע כי 31 מנדטים לפי הסקרים, יודעים ומבינים את העוול ואת מסע ההפיכה המושקע והמופרע, אנחנו נגיע לקלפי, שם נקבעים הדברים, אחר כך נדאג לטפל בגופים הרקובים הרבים הקיימים במדינה, וגם סימה ראובן, נקר כותבת, אנחנו רואים את הציוץ, תהיה בלב שלנו מרחוק, אנחנו יודעים שאתה חף מפשע, מחזיקים לך אצבעות. כן, אז בסך הכל נדמה שיש כאלו שמקשיבים לאמירותיו האחראיות של ראש הממשלה, יש לומר, ודואגים לבריאות הציבור, הם תומכים מרחוק. לעומתם, יש כאלו שזה לא כל כך משכנע אותם. הדר סגל, אנחנו רואים את הציוץ שלו כעת, שהכיתוב לך מאתר את תמונת הפרופיל שלו, הוא מצייץ, כשנתניהו מבקש מתומכיו לא להגיע לבית המשפט בגלל הקורונה, הוא למעשה מבקש שכן יגיעו. בנוסף, הוא מנסה להשחיר את המפגינים נגדו שמתכננים להגיע שקוף. הוא מוסיף בתגובה אחרת לסרטון הזה ממש, כותב סגל, לפני שנתניהו ימשיך להשחיר, מותר להפגין באדום, מותר להפגין נגדו, זו דמוקרטיה, שימו מסכות. איך הדר הבין שראש הממשלה דווקא כן רוצה שיבואו להפגין? לא כל כך ברור. לא ברור גם לי אישית כיצד ניתן להשחיר את אותם מפגינים שמגיעים להתקהל מול בית המשפט עם בגדים שחורים ודגלים שחורים, לי נראה שהם שחורים ומושחרים מספיק. אבל אולי בעצם על ראש הגנב בוער הכובע, כמו שאומרים, ויש כאן סתם ניסיון להשחיר את ראש הממשלה עצמו. עוברים לתגובות במערכת הפוליטית, לדיון שהתקיים היום. יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר כותב הבוקר, אנחנו רואים את הציוץ, ראש הממשלה, עם ישראל מאחוריך, מיליוני מצביעי הליכוד והימין מחזקים אותך, בעזרת השם ייתנו לך שוב את הכל בקלפי, רק הציבור יקבע מי ינהיג אותו. מהצד השני של המפה הפוליטית, מפרסם היום בגאווה יושב ראש מרץ, חבר הכנסת ניצן הורוביץ, אנחנו רואים את הציוץ ואת התמונה, תמונה של מפגינים סמוך לבית המשפט, הוא כותב, מול בית המשפט המחוזי בירושלים, עכשיו. אגב, חוץ מעצם ההפגנה נגד נתניהו, אנחנו רואים שבתמונה שמנסים שם במרץ ללקט כמה קולות עבור המפלגה, אנחנו רואים את השלטים הירוקים שלהם, נכתב שם במעין משחק מילים, לך להצביע מרץ. אגב, אני חייב להודות שבהתחשב באוכלוסייה שמפגינה שם, אני, האמת שזה באמת מתבקש, ונראה לי שיהיו כמה כאלה שהוא מוכנים באמת להצביע לאורוביץ שם בהפגנות. אז אולי זה באמת מעשה חכם. אגב, יוסי דודוב ממש משוכנע שההפגנות בכלל לא נועדו לנתניהו. אם אנחנו נראה מיד את הציוץ של יוסי דודוב, לדעתו, ההפגנות הללו נועדו בעצם לשופטים. הוא כותב, תתכוננו, לאורך שנות המשפט, ההפגנות בלפור יעברו להפגנות המחוזי. הם לא מפגינים נגד נתניהו, הוא כבר מזמן עזב את המקום, הם רק ממשיכים להצטבר. זו הפעלת לחץ על השופטים, תמים מי שחושב ששופטים בני אדם כמונו לא יושפעו.
משנים של הפגנות קולניות שנשמעות היטב באולם הדיונים. כן, נקודה למחשבה. אנחנו ממשיכים עם סערת משפט נתניהו שהתרחשה לא רק בירושלים, לא רק ברשתות, אלא גם בפאנל חדשות 13. הנה. בעולם במאה ה-21 זה ראש ממשלה שלשעבר בהווה 25 שנה הפכו אותו ליד מספר אחת של משטרת ישראל. רגע, לא, אני רוצה להגיד ככה, לא נעים לי, אני רוצה להגיד משהו. אמרת, אני רוצה להגיד משהו שלא נעים לי להגיד כקולגה ואני משתדל להיות תדין. הדברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה, זה שקר. חשוב לומר את הדברים. כשאתה בא ואתה אומר שעלית מספר אחד, סימנה וקבעה אותו כיד מספר אחד, זה... רגע, סליחה. זה שקרים. זאת אומרת, זו לא דעה של פרשן טלוויזיה שיושב בפאנל, אני חשוב לי לומר, כי אני יושב לידך. חשוב לומר, רגע, חשוב לומר את האמת הזה, אבישי. אלו שקרים. כן, למי שלא הבין, זה הוויכוח חריף ביותר בין הפרשן המשפטי בערוץ ברוך קרא ובין אבישי בן חיים. שטען כמה נורא שהאליטה הראשונה מתבייתת על נתניהו, וכמובן זכה לכיתונות של בוז וטענות שהוא פשוט משקר. אגב, מי שמאוד לא אהב את הצעקות והלבונות כלפי אבישי בן חיים הוא אבי רבינה, כתב הפוליטי של רדיו קול חי, הוא צייץ את הקטע וכתב סתימת פיות והתנהגות מתנסית ומגילה של ברוך יקרא כלפי אבישי בן חיים באולפן 13, פשוט תצפו, כל מילה מיותרת. אומרים שלום עכשיו לאבי רבינה. שלום אבי, בוא תספר לנו למה התכוונת שכתבת כל מילה מיותרת. פשוט מאוד, יש את העם שרוצה את בנימין נתניהו בשלטון, העם הוא ימני ברובו, ויש את התקשורת. עכשיו, זה שהתקשורת לא מאוזנת ושהפאנלים לא מקבלים איזון אף פעם, זה בסדר, כלומר התרגלנו. אבל פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה משתקף, מסתכלים בשידורים החיים של ערוץ 13 מבית המשפט המחוזי, ואתה פתאום קולט, לא רק שהפאנל לא מאוזן, אלא גם מי שכן מדבר, לא נותנים לו להשחיל מילה, לא נותנים לו להשחיל משפט, ואז מגיע אבישי בן חיים, ואומר דעה שהיא לגיטימית, שהאליטה ניצחה כשהיא רואה תמונות של ראש הממשלה בבית המשפט, מגיע ברוך יקרא וקובע, אתה שקרן, אתה בכלל לא פרשן. הוא ממשיך ומתנסה, אני פרשן משפטי של חדשות 13, אני יושב לידך, אתה לא משמיע דעה, אתה בכלל לא פרשן, כלומר, ההתנסות בהתגלמותה, וראינו את הבאז ברשת שזה יצר, האימות הזה, וכמובן גם כאן זה מתחלק לתומכי ביבי ומתנגדיו, אבל מה שברור שראינו פעם ראשונה השתקפות של הוויכוח הזה, אגב, לדעתי, באולפן 12 בחי, באולפן 13. אגב, לדעתי, אמרת אולפן 12, אני חושב שאנחנו רואים את התופעה הזו לא מעט באולפן 6, עמית סגל הרבה פעמים מנסה להביע את דעתו, ולפעמים קוטעים אותו לסירוגין, אני חושב שזה באמת תופעה שרואים. אגב, מה באמת דעתך אם יותר נתמקד באותה טענה, שבעצם יש כאן איזושהי אליטה ראשונה שמתבייתת על ראש הממשלה נתניהו, ומנסה להוריד אותו מהשלטון? תראה, ללא ספק, עברנו כמה מערכות בחירות, וניסו להוריד את נתניהו בפעמים קודמות, באמצעות הקלפי זה לא עבד. אז הנה, ההפגנות בלפור מתקיימות במשך כל שבוע, אני מאמין, כמו שנכתב כאן מוקדם יותר, על ידי יוסי דודוב, ההפגנות האלו יעברו לבית משפט בניסיון להשפיע וללחוץ על השופטים. בכל דרך ינסו להוריד את נתניהו, הזכיר זאת אבישי בן חיים בסרטון ה... שתפס תאוצה, מדינאי מספר אחד, כמעט מספר אחד בעולם, מבוקש על ידי משטרת ישראל, יש כמה שזה לא נוח להם, וללא ספק זה ניצחון של האליטה, כשרואים תמונות של ראש הממשלה בית המשפט, עם אגב או בלי אגב, לא משנה את הפוזיציה שבה הוא נמצא, יש כאן ניצחון של האליטה הראשונה, של ישראל הראשונה, אותה תיאוריה שמפיץ אבישי בן חיים בתקופה האחרונה, וכן יש כמה שלא נוח להם לשמוע את התיאוריה הזו. אבי רבינה, רדיו קול חי, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרצרה ומיד חוזרים. חזרתם אלינו שלוש ברשת, אנחנו עם הנושא הבא שלנו להיום. כזכור, במהלך סוף השבוע האחרון הכריז בית הדין הבינלאומי בהאג שבסמכותו לחקור פשעי מלחמה שמבוצעים לכאורה בפלסטינים בשטחי יהודה ושומרון. המערכת הפוליטית הגיבה בחריפות, כולם הזדעקו נגד הודעת בית המשפט בהאג, מראש הממשלה דרך השרים, אפילו היועץ המשפטי לממשלה.
אבל בשעה שהחיצים מופנים כלפי בית הדין הבינלאומי, קל לשכוח שקביעות שכאלו שואבות את הלגיטימציה שלהם מארגוני שמאל קיצוני, דוגמת ארגון בצלם, שמכפיש את חיילי צה"ל ומדינת ישראל בעולם, ורק לאחרונה הוציא דוח חדש שטוען שישראל היא מדינת אפרטייד. הפעילים החברתיים יוסף חדד ואמילי שריידר פרסמו היום ברשתות סרטון קצר שמפריך את הקביעה השערורייתית הזאת. הנה. Let's talk about בצלם. Israeli NGO B'Tselem recently took aim at Israel with another report calling Israel an apartheid state. And no, they weren't just talking about the West Bank and Gaza. They were talking about me, an Israeli Arab. B'Tselem is supposed to be promoting human rights and holding Israel accountable. A noble goal, right? But instead of accomplishing their mission, they're focusing on me. The definition of apartheid alone proves that B'Tselem is wrong. Apartheid, a policy or system of segregation or discrimination on grounds of race. But in Israel, the opposite is true. Israeli Arabs like me are equal citizens who serve at the highest level of nearly every industry. Supreme Court, television, the parliament, and even the army. But B'Tselem uses inflammatory language that's commonly used by anti-Semites. The report states a regime of Jewish supremacy from the Jordan River to the Mediterranean Sea. Jewish supremacy? This is the exact same language used by Holocaust denier and KKK grandmaster David Duke when describing the state of Israel. שלום ליוסף חדד, מנכ"ל עמותת ערבים זה לזה. בוא תספר לנו שלום. שלום. בוא תספר לנו מעט מה גרם לכם לצלם את הסרטון הזה. טוב, אז קודם כל חשוב לציין שאת הסרטון הזה באמת עשיתי אותו עם אמילי שריידר, שהיא פעילת הסברה תותחית, והיא אחראית על כמה וכמה מהקמפיינים המוצלחים ביותר כאן בישראל. והחלטנו לעשות את זה מהסיבה הפשוטה ביותר. אני ואמילי ואחרים לא יכולים לראות את השקרים המעוותים של בצלם ולשתוק. בטח או בטח שהם גם מדברים אישית עליי. ולכן הסרטון הזה יש לו חשיבות מאוד רבה, צריך להראות את האמת לעולם, צריך להראות את האמת ולשים את האמת מול הפרצוף של בצלם, שאתה יודע, זה בדיוק היה קישור של כל מה שקרה עם בית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג, יש לזה בהחלט גם קשר ישיר, צריכים לזכור, בצלם הוא ארגון ישראלי לכל דבר, שממוקם גם כאן, וההסתה והשקרים שהוא עושה בהחלט תורמים גם ללבות את הלהבות למשל בהאג ובכלל בעולם, וגם זה תורם לאותם אנשים שהם אנטי-ישראלים שרוצים רק להכפיש ולשקר. זה חשוב, ולכן הסרטון הזה הוא קריטי, ומי שרואה את זה ברשתות, לשתף כמה שאפשר. כן, אגב באמת איזה תגובות, התחלתם כבר לקבל תגובות מארצות אחרות, מקומות אחרים בעולם שנתנו לכם תגובות על הסרטון הזה? בהחלט, קודם כל הסרטון באמת פרסמנו אותו בדיוק אתמול, וכבר צבר כמה עשרות אלפי צפיות. אנחנו רוצים שזה יגיע לכמה מאות אלפי צפיות, אפילו מיליוני צפיות. למה? כי זו הדרך לחשוף באמת את האמת, כמו שאמרתי. התגובות הן תגובות מאוד טובות, בטח ובטח בקרב הקהילות הפרו-ישראליות שרצו שיהיה להם חומר להשתמש בו כדי לענות לאנשים אנטי-ישראלים וכמובן מסיתים. ומצד שני, התגובות הכי חשובות הן דווקא בקבוצה של ה-50-50. מה שנאמר עליהם, אלו שלא בדיוק עדיין החליטו אם הם פה או לפה. וכשאני מקבל מהם תגובות שבעקבות הסרטון הזה הם בהחלט שינו את דעתם, או בעצם דעתם הפכה להיות יותר ברורה, זו ההצלחה הכי גדולה שלנו. ועוד הצלחה, זה בעצם בקרב אותם פעילים פרו-פלסטינים, שפתאום הם קצת מתערערים, והם שואלים שאלות אחרות, ואפילו בדיונים שבתוך הרשתות החברתיות, אז יש פתאום עוד אנשים נוספים שנחשפים לדיונים האלה, ועולים, וככה... אנחנו לצערי, האמת שזה באמת סרטון יוצא מן הכלל, לצערי אנחנו... חייבים לסיים, אבל באמת אני חושב שזה סרטון שעושה עבודה מעולה למען ההסברה הישראלית. תודה לך, יוסף חדד, מנכ"ל עמותת ערבים זה לזה. אנחנו ממשיכים הלאה. ועכשיו לקראת סיום, עושים כבוד לציוץ המצחיק של היום. איך אתם מסדרים את האפליקציות בטלפון שלכם? בעוד שרבים איתנו מסדרים אולי את האפליקציות בתיקיות לפי השימוש בהן, או סתם משאירים אותן מפוזרות לכל עבר, הצייצן דניאל קורן מציג לנו סידור
לפי צבעים. הנה בציוץ שקורן העלה לרשת מוצגת תמונה שבה כל האפליקציות מחולקות על פי צבען, באופן מעורר השתאות עם הכיתוב צילום מסך הבית מאייפון של חבר, סידור אפליקציות לגיטימי או הפרעה נפשית שמצדיקה ניתוק קשר. טוב, אין ספק שכך או אחרת מדובר באמת בסידור יפהפה, למרות שאני לא בטוח כמה הוא מוצלח, אבל בכל זאת באמת מאוד מאוד יפה. זהו, עד כאן להיום, שלוש ברשת, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה עם כל מה שקורה ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, להתראות.